אנחנו נמצאים בחדר 4 של היחידה לטיפול נמרץ לב ילדים. החדר הוקם בשיתוף פעולה עם מסר, עם מרכז הסימולציה, כאשר את האימונים שאנחנו עושים כאן, אנחנו מצלמים ומעבירים למסר. The whole idea of simulation is to allow us to train ourselves on the alternative to the real patient. מה אפשר להתאמן? אפשר להתאמן בביצוע של החייאה לתינוק, בביצוע של אינטובציה, במתן מענה למגוון של מצבי חירום, וגם מצבים שקשורים לחולה שמחובר למערכת האקמו. נתחיל בהצגה קצרה של המערכת. במערכת יש לנו את המטופל ויש לנו את האקמו. שבאקמו יש לנו את המשאבה, שהיא בעצם מחליפה את הלב של המטופל, ויש לנו את הממברנה, שהיא מחליפה את הריאות של המטופל. עכשיו, מבחינת הסימולטור, יש לנו משאבה נוספת, 2 מכלי צבע, עוד מיכל אחד לפסולת, מערכת של שסתומים ומערכת הפעלה שמפעילה את המערכת. רוב המקרים של קרע בצינור קורים ברולר של המשאבה הפרוסטטית. אנחנו מדמים את התקלה של קרע בצינור בעזרת נוזל שאנחנו מזריקים לתוך ראש המשאבה. את הנוזל אנחנו מזריקים בעזרת משאבה של וישרים ומיכל עם נוזל. במקרה כזה אנחנו נעצור את המשאבה. אנחנו נעביר קלמים אל החולה ונזרים דם דרך הגשר. ברגע הזה חולה נכנס להחייאה. אנחנו מתחילים לטפל באקמו וצוות שני מטפל בחולה עצמו. עוד סוג אחד של תקלה שאנחנו מדמים בסימולטור זה כניסה של בועת אוויר למערכת. יש 2 סוגים של בועת אוויר. בועת אוויר קטנה שנגרמת כתוצאה מהצטברות של גזים ונלכדת במלכודת בועות, ובועת אוויר יותר גדולה שנגרמת כתוצאה מקרע בצינור. את שתי סוגי הבועות אנחנו מדמים בעזרת שסתום שעובד על אפקט ונטורי. כשהשסתום נפתח לפרק זמן קצר יש לנו כניסה של בועת אוויר קטנה למערכת. כשהשסתום נפתח לפרק זמן יותר ארוך יש לנו בועה יותר גדולה בתוך המערכת. מצב חירום נוסף שיש לנו זה מצב שבו יש הפסקת חשמל. מצב חירום כמו הפסקת המשאבה, יש לנו גם אופציה לסיבוב ידני של המשאבה. זה נכנס לפה, מסובבים את זה ידני, וככה בעצם המשאבה לא מפסיקה לפעול, למרות שיש לנו תקלה בחשמל. אז איזה תקלות ראינו? ראינו הפסקת חשמל, ראינו קרע בצנרת, ראינו הפסקת חמצן, ראינו עליית לחץ פרה-ממברן, וראינו בועת אוויר קטנה וגדולה. וראינו חסימה ורידית, ראינו שהבלאדר מתרוקן כי לא הגיע דם מהחולה אל המערכת, או בגלל קינק בצנרת, או בגלל שהחולה היפובולמי לצורך העניין. טובי האחיות והרופאים הגיעו לתרגל את זה על מכשיר שאנחנו תכננו, והוא עבד גם לא רע. בהדגמה זה היה בסדר. היה מאוד כיף לראות את זה. כי זה פתאום, זה לא התרגול שאנחנו עשינו. אנחנו עשינו תרגול בעיות בלי להסביר למה ואיך. ופתאום מגיע דוקטור ורדי ומתחיל לתחקר את האחיות על למה התקלה הזאת קורית. וזה מתחיל להיות ממש רציני, ואתה מבין שזה סימולטור לא סתם, שזה פה בשביל מטרה מאוד ברורה, ולדעתי מטרה מאוד חשובה גם. טוב, נקנח באמת במשהו רציני. יש לנו מספר קטן של בנות שעסקו בפרויקט מאוד מאוד משמעותי השנה בשיתוף עם בית חולים תל השומר. הבנות השקיעו הרבה מאמצים, אבל באמת מדובר בתלמידות עם הישג ממש משמעותי לבית החולים ובכלל. אני רוצה לקרוא להן ולהעניק להן תעודת הוקרה. אלונה דידוך,